מעל לכל ההמולה בוויכוח שהגיע באירלנד לסיאו אתמול, עמדו הסיפורים האלה, שעד עכשיו סופרו בלחש, בפנים מוסתרות, אם בכלל סופרו. אמי קלהן הייתה בשבוע ה-12 להריונה. היא ובעלה היו נרגשים לקראת ילדם השני, אבל אז הגיעה הבשורה האיומה. המוח של העובר לא מתפתח, הוא ימות ברחם או מיד אחרי שייוולד. I thought this baby, I can see the heartbeat, but it has no brain. And I thought, they have to do something in this case. This is severe. You can't live without your brain. אבל ידי הרופאים היו כבולות. החוק האירי אוסר על הפלה גם במקרים כאלה. למען בריאותה הגופנית והנפשית, טסה אימי ללונדון, מצטרפת ל-3,000 נשים איריות שעושות זאת מדי שנה בשנה. All I was thinking on the flight was how many women are on this flight traveling to get an abortion that they need. All the other girls there went home to their own beds. I went to the train station and I stood on a train for about 40 minutes or an hour, bleeding. On the way back to the airport because there was no seats for me to sit on. And then I waited in an airport for hours until I could fly home. יש מי שנוסעות למדינות אחרות, יש מי שרוכשות באינטרנט גלולות להפסקת הריון ועוברות הפלה לבד בבית. עד עכשיו הן נסעו את המסע הזה לבדן. When I had my abortion, it wasn't spoken about. I didn't know anyone else that had one. And now so many people are speaking out, so many people are standing up for this, and there's such a sea change. הקמפיין למען ביטול האיסור על הפלות הוציא לאור את הסיפורים האלה כדי להזכיר ששום אישה אף פעם לא עוברת הפלה בשמחה. וכשהיא נאלצת לעשות זאת ואחר אוסר עליה, לכאב ולקושי נוספות בדידות גדולה ולעיתים גם סכנת חיים. You're condemned by your country, that your very constitution says that, you know, you are equal but in practice less than what might be developing inside you. To feel like my body wasn't my own, that's kind of a terrifying thing. That's almost like a horror film. גם משאל העם ההיסטורי יצא לדרך בעקבות סיפור של אישה אחת. סביתה אלפן עבר, רופאת שיניים ב-31, הגיעה לבית החולים בגלווי בשבוע ה-17 להריונה. היא סבלה מכאבים, ובבדיקה התברר שהעובר שלה לא יחזיק מעמד, אבל לרופאים היה אסור לבצע הפלה. שבוע אחרי שהגיעה לבית החולים, מתה מהלם זיהומי. I hope the people in Ireland will remember the fate of our daughter Savita on the day of referendum. And vote yes, so that what happened to us won't happen to any family. In Ireland, we are very proud of our culture of life. We protect both lives. We know that abortion is a barbaric, regressive answer to a crisis pregnancy. It hurts women. Abortion doesn't solve anything. האיסור על הפלות באירלנד, מהמחמירים בעולם, מעוגן בחוקה מאז 1983. התיקון השמיני לחוקה האירית מעניק משקל שווה לחיי האם ולחייו של העובר. לכן אסור לבצע הפלות, אלא אם ברור שחיי האם בסכנה. לא כאשר העובר לוקה במומים חמורים, גם לא כאשר מדובר בהיריון שהוא תוצאה של אונס או גילוי עריות. האירים לא הלכו להצביע אתמול בעד הפלות, אלא רק על האפשרות להסיר את המכשול הדרקוני הזה, ועדיין, כששומעים את טיעוני המתנגדים, מבינים עד כמה בצורה החומה שמאחוריה הם נמצאים. הנה פעילה נגד הפלות, מסבירה מדוע יש לאסור עליהן גם במקרה של אונס. Rape is deeply traumatic for women. I mean, it's the rapist needs to be punished and dealt with, not the innocent baby. Isn't that up to the individual woman to decide? And where is the choice for the baby? פעם זו הייתה המדינה הקתולית האדוקה ביותר בעולם. אבל לפני 3 שנים אישרו כאן נישואים חד מיניים, שנה אחר כך בחרו העירים ראש ממשלה ראשון שהוא גם הומו מוצהר. נראה שסוגיית ההפלות לבדה עדיין מפלגת את החברה. We have progressed in so many other areas, but I think it's almost like the last hurrah of a profoundly conservative element in our society, which is rooted in a very long history of control of women. בקמפיין הזה קצפה גם הממשלה לצד התומכים בשינוי, אבל הנה תפנית מעניינת במה שנראה לכאורה כמו עניין אירי פנימי. We're from the Church of God, and our group is international, and we're here for the rights of all people.
בשבועות האחרונים נערו לכאן מתנדבים מהעולם בניסיון לשכנע את העירים לדבוק בשמרנותם. גם קמפיין מסיבי באינטרנט קרא להם להתנגד לתיקון החוקה, והשבוע הודיעו גוגל ופייסבוק שהן מסירות מודעות הקשורות למשאל. הסיבה, מקורן לא ידוע, והן מפיצות תעמולה במסווה של מידע ניטרלי. כך הפך משאל לאומי על הפלות לעוד קרב במלחמה גלובלית נגד הליברליזם. ולמרות הכל, בחרה אירלנד לעשות צעד גדול קדימה. I've been waiting for this for such a long time. I voted in 1983, and it's just such a great victory for women, for men, for our future generation. It's just, I'm so emotional. It's just wonderful news. ההחלטה ההיסטורית לבטל את התיקון השמיני זכתה ברוב סוחף חוצה קהלים. זה אומנם אינו סופו של הקרב הזה, אבל עכשיו כבר מותר לומר כאן את המילה הפלה בכל רם. כבר מותר לגלות חמלה לא רק לתינוקות שטרם נולדו, אלא גם לאימהות שלהם. I can't even picture an Ireland where women are treated as equal, where our decisions are trusted, because we know best. We are the best placed people to make a difficult decision about our own lives. We don't take it lightly. An Ireland that acknowledges that and supports us would be such an incredible place to live.